ברוכים הבאים לעוד פרק של טופ הילרס, והיום איתנו פעם שנייה כבר, נעמי גולדברג. נעמי היא מורה לשיאצו, מדריכה לשיאצו, ועכשיו היא תספר לנו על דבר חדש. כולנו מכירים את פרחי בח, או רובנו מכירים את פרחי בח, אבל האם אתם מכירים את פרחי נעמי? אז נעמי תספר לנו מה? מה? פרחי נעמי. פרחי נעמי, סליחה, פרחי נעמי, ונעמי נעמי תספר לנו על הפרחים, מה, איך הם שונים בעצם מפרחי בח? מה זה? ומה זה בכלל? אוקיי, אז אני קודם אציג אותם, ואז אני אספר עליהם. זה הקופסה שלהם, ופה בפנים יש בעצם, אני קצת צרודה אחרי מחלה, אז אתם תסלחו לי. יש פה בפנים בעצם כ-98 קלפים של פרחים, שפשוט השני יותר יפה מהראשון, ומאחורי כל קלף כזה, ותכף אני אספר את כל הסיפור, יש גם QR קוד, שבעצם מוביל לשירה שאני שרה, שיר לכל פרח, יש פה 98, והכל ביחד בעצם לוקח את הפרחים אל מערכת המרידיאנים של הגוף. אוקיי. עכשיו שסיבכתי אתכם, אני אנסה לעשות את זה פשוט. ובשביל לספר את זה, הסיפור הזה מתחיל בעצם בילדות שלי. אני היום בת 62 וגדלתי בתוך יער אלונים בקיבוץ אלונים, וכילדה היער היה עד היום, זה היה מקום המפלט שלי, זאת אומרת, יש את הבני אדם שצריך לחיות בחברתם, אבל יש את היער שאפשר לחיות בו ולשמוח בו, והיער היה מקום שקודם כל זה היה, שם התחלתי לגלות שקיימת אנרגיה, כילדה, כנערה, אני ממש זוכרת, גם את התחושה הזאת שכשאני ביער, אני באושר, אני מרגישה את השמחה, הכל רוטט ושמח, בלי שאני יודעת למלל את זה. וכשאני חוזרת לקיבוץ, אני מרגישה את הענם של הכעס, של העצב, של כל מה שיושב לאנשים בפנים, ממש הרגשתי את זה פיזית, וכמובן שלא יכולתי להגיד את זה לאף אחד. גם שם עשיתי בעצם את הרגעים, את הצעדים הראשונים שבכלל לחוש אנרגיה. אני זוכרת שהייתי נחשבת בת 15 בערך, וקראתי את הספר של רודולף שטיינר, כיצד קונים דעת העולמות העליונים, אתה מכיר אותו? לא. הספר השפיע מאוד על חיי, ואחד הדברים שהוא מדבר שם זה על אנרגיה, ועל דרכים לחוש אנרגיה. ואני זוכרת שבאתי עם הידיים שלי לאיזשהו, לפרח עירית, זה היה הראשון, שמתי את הידיים, ואני זוכרת שהרגשתי משהו, כאילו, הקצץ לי בידיים, ואז הלכתי לכלנית, ושמתי את הידיים, ושוב הקצץ לי, אבל אחרת. לא ידעתי להגיד הבדל, אבל התלהבתי מזה שאני מרגישה. זה היה בלדות, ועשיתי אחר כך את עבודת גמר שלי על צמחי מרפא, כי מאוד רציתי את תכונות הריפוי, תמיד הייתי בכיוון של ריפוי כנראה, ואני זוכרת שנורא התאכזבתי מהעבודה הזאת שקיבלתי עליה 100, כי אני רציתי להרגיש את הצמחים, והלכתי לדבר עם בדואים, בכל צפון הארץ, והם כולם סיפרו לי למה משמש החצה, והרקפת, והאזור, וכל מיני צמחים, אבל הם סיפרו לי על, הם סיפרו לי מה הם עושים עם זה, הם סיפרו לי איך הם מכינים מזה, אבל לא נתנו לי להרגיש את המשהו הזה שאני חיפשתי להרגיש, ולא יודעתי איך קוראים לזה, אבל אז התרזבתי, למרות שקיבלתי 100 בעבודת גמר. עכשיו, כשהתחלתי עם השיאצו, אני כבר קופצת המון שנים קדימה, אני התחלתי עם השיאצו בערך לפני קרוב ל-35 שנה. כן. זה היה, עבורי זה היה מין משהו, כאילו בול בפוני, כי מיד הרגשתי, זה לא היה, זה לא עבר דרך, גם אתה לדעתי, קצת, אתה עושה כרה באומניות לחימה, ונכון? כן, כן, אני מתעסק בצ'יגונג, כן. אוקיי, אז החיבור שלי לצ'י היה מיידי, כשאמרו לי,
לגעת עם הגודלים, אני לא עובדת עם הגודלים שנים, אבל שאמרו לי לשים יד ולהרגיש, אני מיד הרגשתי, כאילו זה מיד, ואני זוכרת גם את השוק הזה שהיה, שאני מרגישה עם בן אדם זר, שאני לא מכירה אותו, ואני שמה עליו פתאום ידיים בצורת הזן שיאצו, אני מרגישה מאושרת, כאילו אני ביער. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שאדם שאין לי שום קשר אליו, לא משנה אם זה גבר או אישה, גורם לי להרגיש את האושר כשאני נוגעת בו, כמו האושר שיש לי ביער, שיש לי בערים, שיש לי בסיני. לא מסתדר לי, בני אדם הם לא משהו שעושים אותי מאושרת ב... לפחות זו הייתה התפיסה עד אז. יסלחו לי מה שנקרא. וזו הסיבה אגב שפשוט החלטתי להמשיך בשיאצו, כי האושר הזה היה וואו, זה מה שאני רוצה. ואז כמה שנים אחרי שכבר התחלתי וקצת יותר הכרתי את המרידיאנים בגופי, אני לא מדברת על שפה עובר המסלול של המהיגה, אז אני מדברת על מבפנים להרגיש את ה... איפה עובר המסלול, אם אתה מכיר את התחושה הזאת. כן. הייתי באיזשהו טיול טיול בים המלח, עם קבוצה של רוחניקים כאלה, מפה ועד הודעה חדשה, ב-1990. כן. ואנחנו יושבים ומחכים בגי בהק, אם אתה מכיר את המקום הזה בנחל צאלים, יש לי הרגשה שאתה פשוט מכיר את המקומות האלה, ואני יושבת שם וכיף לי ונעים לי, ונחל ארדוף מול הקניון שלו וזה, ופתאום מגיע איזשהו בחור מהטיול, ומושיט לי פרח, כזה באיזושהי תנועה כזאת, ושוב מושיט לי פרח ואומר לי, תרגישי. אוקיי, ואני מחזיקה את הפרח, זה הפגוניה, אם מישהו מכיר, ו... לא מרגישה כלום. הוא חוזר אחרי כמה דקות, עם פרח אחר, מגיש לי אותו כזה, בתנועות ריקוד, ואומר לי, תרגישי. ואני אומרת, אוקיי, זה קטלה, אני יודעת, מכירה כמובן את הפרח, אני אגב, שכחתי אולי לציין, אבל אני מכירה בערך 95% מפרחי הבר של ארץ ישראל, בשמותיהם ובשמותיהם. אוקיי, זאת אומרת, כאילו, יש לי, אספתי ידע אינסופי, לא את הכל, יש את דברים שאני לא מכירה, אבל ידע מאוד מאוד רחב בנושא של הפרחים, מאהבתי להם בילדותי. אז אני יודעת מה הוא נתן לי, אני מכירה את הפרח, ואני אומרת לעצמי, אוקיי, אני שמה בצד רגע את מה שאני יודעת, ונראה מה אני מרגישה. ואני מחזיקה אותו ביד ועוצמת עיניים, ומרגישה זרימה לאורך מרידיאן הלב, שהולכת ומגיעה אל הלב. ואני בשוק. אני הולכת בערב לספר שכתב אימא לוטו אניסטין קריספיל, מסתכלת על הקטלה החריפה, כתוב במפורש על כל מיני דברים שהיא עובדת, כולל על הלב, כולל על כלי דם גדולים, ככה זה מוגדר שם. ואני בעלם, אני הרגשתי זה עובד על הלב, ובאותו רגע אמרתי לעצמי, ואני מדברת על 1990, כמו שיש פרחי בח, יכולים להיות פרחי נעמי, הרי אנחנו נמצאים בארץ ישראל, בח בא מאנגליה, עם כל הכבוד, אני בתרבותי, אני גם לא אוהבת את ה... אני לא אוהבת להגיד ששיאצו בא מיפן, כי מבחינתי שיאצו בא מתרבות האדמה שאני נמצאת בה, אני באה מאדמת ארץ ישראל. יצא לי ללמד בעולם, באוסטרליה ובשוודיה. לא כל כך לימדתי ברחבי העולם. לפחות משוודיה אני חזרתי חולה, בגלל השוני באדמה השוודית, לעומת האדמה שאני באה ממנה, לחבר את ה... אנשים לאדמה במקום שאני עוד לא מחוברת לאדמה, ירער את כל המערכת, וכנל באוסטרליה, זה היה מאוד קשה לעשות את זה, כי זה אדמה אחרת, אבל באוסטרליה לפחות היו אקליפטוסים, בשוודיה אפילו זה לא היה. כן. יש לי שאלה, אבל גם שהפרח מנותק מהצמח עצמו, הוא עדיין מזרים את האנרגיה הזאת? כי הוא לא חי בדרך... תכף נגיע לזה, okay. תכף נגיע לפרחים. אני ברשותך אספר את הסיפור. עכשיו, אז אמרתי שאני רוצה שיהיו פרחי נעמי, ועכשיו איך אני אלמד את זה? מי ילמד אותי? מי ייתן לי את הידע הזה? והתחלתי לחפש כל מיני אנשים שעוסקים בצמחי מרפא, והם עשו דברים מדהימים ומקסימים וטינקטורות ובשלו ועשו שמנים היתרים בבית
פגשתי באמת אנשים שכל ליבם בדבר הזה, אבל זה לא היה מה שאני חיפשתי, ולא ידעתי להגיד מה, אבל זה לא היה זה, לא עניין אותי את טינקטורה, לא עניין אותי לעשות עכשיו שמן אתרי עם המזקקה ולשחק okay. עם זה. זה, זה לא היה הדבר שעניין אותי, היה משהו אחר שחיפשתי, ואתה יודע, אתה ממשיך לעבוד ולעסוק בשיאצו וללמד שיאצו, ומדי פעם אני נזכרת בפרחים, ועוד בן אדם פוגשת עוד בן אדם, ועברו 7 שנים, ולכיתת שיאצו מגיע בחור שהוא חקלאי, לשיעור התנסות, והוא בא ואומר לי בהפסקה, אני חקלאי מהגליל, בשטח שלי יש עץ חרוב עתיק, התחלתי להרגיש ממנו כל מיני אנרגיות, כן. ולכן אני מחפש משהו ברפואה טבעית, כי העץ דוחף אותי לעבוד עם אנשים. עכשיו, הוא בחיים לא אמר את המשפט הזה לאף אחד חוץ מאשר לי, והוא היה כבר בהרבה כיתות, ואיתי הוא הרגיש להגיד את המשפט הזה, ואני שומעת את זה, ואני כולי בצמרמורת, ואני אומרת לו, בטלפון, לא באותו רגע, אני אומרת לו, תקשיב, אני מחפשת אותך שנים, כי היה לי ברור שהוא הולך להיות הפתח שלי לפרחים, לא יודעת איך. ואני באה לחרוב, נוסעת מתל אביב, באוטובוסים ובטרמפים להר בגליל, כדי להיות שם שישי שבת, כי אין לי רכב, כדי ללכת לבקר את החרוב. אפשר להגיד שהשאר היסטוריה. עכשיו, מהרגע שהייתי בחרוב, נפתח פה, כמו ריצ'ראץ' אנרגטי, ואני פתאום מסתכלת על הפרח, אני לא צריכה לקטוף אותו, אני לא כותפת אותו, אני מתבוננת בו, ואני יודעת על מה עובד מבחינת המרידיאן. אני יודעת, אני לא תוהה, אני לא שואלת, אני מרגישה. ואני תכף אגיד על זה עוד כמה דברים עכשיו. באותה תקופה אתגרתי ברמת גן, היה לי קורס שיאצו בבית. כן. וקורס של שנה ב' שלומדים מרידיאנים. ואחרי יומיים שלושה מהרגע שאני התלהבתי ובדקתי את כל הפרחים ברחוב ברמת גן, יש שיעור, ואחת הבנות מגיעה ואומרת, אני עייפה ברמות, אני ישנה שבוע 14 שעות ביום, ואני לא מתוששת. ואני שואלת אותה, מה הייתה לפני שבוע? היא אומרת, לפני שבוע, בשיעור רפואה סינית, המורה הגים עליי עבודה במוצא, אותו חימום שגם אתה מכיר אותו. ומאז אני עייפה, והבנתי שהוא כנראה מרוב דיבור וחימום, ייבש אותה. לא בכוונה, אתה יודע, לא בזה, אלא פשוט לא שם לב שהפציינט כבר עוד מעט עולה. אז אמרתי לבנות, בוא נעשה אבחון, נראה איך אנחנו יכולות לעזור לה, ומצאנו שכדאי לעבור דרך מרידיאן אסיבי. Okay. מרידיאן שעובר באמצע הגוף, שהוא כמו, למאזינים שלנו, הוא כמו המקום שדרכו אנחנו, יש את מאגרי החירום. אוקיי, כאילו מאגרי החירום יכולים להתעורר. ואני אומרת לבנות, תקשיבו, התחלתי להרגיש פרחים, זה נורא מרגש אותי, יש פה בקצה הרחוב פרח אחד שעובד על הסיבי, בואו ננסה לראות איך הוא יעבוד במקום מה שאנחנו עושות עד היום. אמרו יאללה, הרפתקה. אנחנו יוצאות לקצה הרחוב, כותפות אלמון הודי, אם אתה מכיר אותו. מכיר, ריח נפלא. מכיר ואוהב. והיא אומרת לי, מה לעשות עם הפרח? כאילו, אני לא יודעת, תקטפי, שימי בחזייה, שימי בתחתונים, בואי נראה מה יקרה, שיהיה קרוב לגוף. 5 דקות, הבחורה במקום אחר. במקום אחר, כאילו, אין עייפות, מלאת אנרגיה, אומרת לי, אני לא מאמינה. אומרת לה, גם אני לא מאמינה. מדהים. היא גם נבחה אחרי זה? השפעה ארוכת טווח, היא גם נבחה אחרי זה, זה נעלם פשוט? נגמר. כל העייפות הזאת נגמרה. עכשיו, זה נורא הבין אותי. אני רגילה לעבוד, ללחוץ, להזיז, להניע, לעשות תנועות, להזיז את האנשים. מה זה? אני כותפת פרח, אומרת לשים לי בחזייה וזהו? זה הכל? כזה פשוט? איך זה יכול להיות? כאילו, אתה יודע, לא האמנתי לזה. ואז עברתי לפרדס חנה. לאלוהים יש, אתה יודע, את הרגעים ש... את הרגעים שהוא מביא לך את השיעורים כזה שבטוח תראה. עברתי לפרדס חנה, השכנה שלי בדיוק כתבה לי פה, השכנה שלי מאז בדיוק כתבה לי עכשיו הודעה אם אני רוצה לבוא לראות את האדמוניות עוד לפני פסח, אמרתי לה, בוודאי,
אדמונית החורש, ואנחנו מקשקשות, והיא מספרת לי קרחצן פה וקרחצן שם, ואני עושה את הדיאגנוזה ואומרת לה, התחול שלה חלש, הנה צומחת פה בגינה, אפילו לא שתלתי, זה עוד מלפניי, יש פה וינקה, שגם עכשיו הקיץ היא בכל הכיכרות של, של כל היישובים שמים וינקה, תקטפי, שימי על הרגל, על ספלין 6, מראה לה איפה זה, תדביקי, ובואי נראה איך תרגישי מחר. למחרת, היא הלכה לבחורה שעשתה טיפול אנרגטי עם מכשיר שנקרא ביקו, שבודק את התדרים בתוך הגוף ומנסה לאזן אותם בצורה חשמלית. תור שנקבע לה שהייתה מטפלת עליו בצורה קבועה, והמטפלת שלה שואלת אותה, תגידי, מה עשית? אני לא עשיתי כלום. היא אומרת לו, את עשית? היא אומרת, אני לא עשיתי כלום. היא אומרת, תראי, כל שבוע את באה לפה, כל שבוע את חול שלך מאוד מאוד חסר. כל שבוע אני מכוונת תדרים חשמליים כדי להעלות את התחול שלך, להרים אותו. היום התחול שלך עולה על גדותיו. מה עשית? הבהלתי, לא אמרתי, ואני אומר לך, וכל התנסות כזאת גרמה לי להיכנס לכמה חודשים או כמה שנים מתחת לשולחן, להסתיר, להגיד אני לא רוצה את הדבר הזה, כמו יונה הנביא. באמת, זה כזה, לא יכול להיות שזה אמיתי, מה, צריך לעשות שיאצו, צריך להתפרנס, צריך לעבוד, אני קיבוצניקית, אני יודעת לעבוד. ואני יכולה להמשיך ולספר את הסיפורים, אבל כדי אני אתקדם בזה, לאורך השנים ניסיתי לעשות המציאות, עשיתי, נתתי את זה, מכרתי קצת לתלמידים שלי, גם היו עם זה סיפורים מקצימים. אחר כך עשיתי את זה כתכשיטי זכוכית, כאבנים ששמו אנשים במים או החזיקו באיזשהו תליון. עשיתי כל מיני דברים, אבל זה לא באמת, זה לא פרץ. וכל הזמן מצאתי עוד ועוד ועוד פרחים, גם גיליתי משהו שאני חושבת שדיברנו עליו אולי בפעם הקודמת על מודל הספירלה, זכור לך משהו? יכול להיות. השיאצו שלי עבר שינוי מאוד רציני והפך להיות שיאצו גיאומטרי, עם גיאומטריה מקודשת, ועם מודל שאני קוראת לו מודל הספירלה, המודל הזה גם אפשר לי להרגיש פרחים שלא יכולתי להרגיש קודם, אולי אני ארחיב טיפה תכף, למשל הפגוניה שהוא נתן לי במפגש בים המלח, בתחילת הסיפור, כשהכנסתי את הפרחים למודל הספירלה, הבנתי על מה הפגוניה עובדת, ולמה לא הרגשתי אותה באותו רגע, כי באמת לא יכולתי אז להרגיש. כן. ובקיצור, התאספו והתאספו והתאספו פרחים, ו... מגיע 30 שנה, מה שנקרא, מ-1990, אנחנו מגיעים ל-2020. ב-2020 אני בת 60, ואני אומרת, בשנה הזאת אני כותבת ספר, ואני מוצאה את הפרחים לאור, זאת אומרת, משלימה את הספר שלי, כי כבר כתבתי ספר בשנת 2000, עם כל המודלים החדשים, אני מחדשת את הספר, ואני מוצאה את הפרחים לאור. את הספר חידשתי, יצא ערב פסח, בתוך הסגר הראשון של הקורונה. הפרחים, לא עשיתי כלום. אני מגיעה ליום הולדת 61. אני אומרת, די, עברנו חצי חיים, אני צריכה לעשות משהו עם הפרחים. אבל נמאס לי, עברו 30 שנה, לא עשיתי כלום. אז אולי אני צריכה לשחרר את זה. לא לעשות כלום עם הפרחים, כמו שלא עשיתי איתם כל השנים האלה. ואז חבר, שאני מאוד מודה לו על המילים האלה, אמר לי, נעמי, הפרחים הם לא בשבילך. הפרחים הם בשבילנו. את צריכה להביא אותה לעולם, זה התפקיד שלך, אבל את לא יכולה להתעלם מזה שזה עובר דרכך, כאילו יש אנשים בעולם הזה שצריכים את הפרחים לעזר מהם. ואמרתי, וזה משפט שכאילו ככה אתה מדבר אליי שיווקית, אני מדבר אליי, כאילו כי אני תמיד הולכת בעולם עם איזו הרגשה של שליחות, ונוח לי וטוב לי ללכת בצורה הזאת. של ייעוד. מזד לי. עם שליחויות בעולם. תן לי שליחות, תן לי משהו, ואני חוגגת. ואמרתי, איך אני הולכת להביא את זה לאנשים, אחרי שכבר 30 שנה אני מנסה, תליונים, מחרוזות, טפטופים, מה אני הולכת לעשות?
ואז הגיע הנושא של השירה. אני היום לא כל כך יכולה לשיר בלייב, כי אני מאוד סובלה עוד עדיין אחרי הקורונה. אוקיי. מה שקרה זה שבערך ב-98 פחות או יותר הייתי באיזושהי סדנה של ריברסינג. אני בדרך כלל עושה את הסדנה, כמו שדיברנו, שאתה עושה סדנה, אני מאלה שמעבירות את הסדנה. נכון. ואז היה מישהו, אותו בחור מהעץ, אמר לי, נעמי, אני מרגיש שאת צריכה ללכת, כדאי לך ללכת לסדנה שמעבירה האישה הזאת. אז הלכתי, כי אני סומכת עליו. ובסדנה הזאת נשמנו, זה הריברסינג, ובסוף הנשימה, בסוף הנשימה, אני מתחילה להוציא קולות, שאני לא יכולה לשלוט בהם. זה פשוט יוצא ממני, זה, אני יכולה לתת איזשהו הדגמה, כמו כזה, אני לא יכולה עכשיו, אבל כאילו, הקול שלי בדרך כלל צלול, היום הוא קצת מתאמץ. ואז שאנחנו עושים איזשהו מעגל שיתוף, היא אומרת לי כל מיני דברים, ובין השאר היא אומרת לי, הכלי הכי מרכזי שלך הוא הקול. את חייבת להשתמש בקול שלך לריפוי. והיא אומרת לי את זה ב-98, ואני אוהבת לשיר, ואני מוזיקלית, וראיתי שגם אתה יש לך מאחורה, ואני מנגנת, ואני שרה, ואני גם לפעמים הייתי שרה על אנשים בטיפולים, וידעתי שיש שם עוצמה, כאילו אני מכירה את החלק הזה בתוכי, אבל לא נתתי לו ביטוי, כאילו בפרסיה, כאילו בקטנה מדי פעם אני אביא אותה. ובקורונה, שהתחילה הקורונה, היה איזשהו טיפול של מישהי שבא אליי ואמר, וזה היה מין רגע כזה, או שאת עכשיו הולכת למיון, או שאני עובדת עלייך עם הקול שלי, no matter what, כי אין לי שום כלי אחר. אז לא הייתה ברירה, שרתי לה, כי כבר באה לטיפול, פשוט קיבלתי למחרת רשימת כל הדברים שהשתפרו, שעליהם עבדנו. בהירות במוח, קור מאוד גדול בגוף ש... קור מאוד גדול שנעלם, כל מיני דברים שהיו שם, אני לא זוכרת יותר מזה עכשיו. אז אמרתי, נעמי, זהו, הגיע הזמן שתוציא את הקול שלך החוצה, ואז הגיעה השיחה עם, עם הבחור הזה, שאומר לי, את חייבת להוציא את הפרחים? ואמרתי, אוקיי, אני הולכת לכל פרח שבעצם עובד על מרידיאן, למשל הלוטן, עובד על מרידיאן הריאות, כן. ברמה שאני קוראת לה רמת האור, אוקיי, אבל זה קשור לספירלה, גם הכוכבן עובד על הריאות לצורך העניין, אוקיי, גם הפרח של הכוכבן, ולכל אחד מהם אני עושה חותם קולי בקולי, שבעצם מחבר את זה עוד יותר לתוך המרידיאן, וכאילו כשאתה מקשיב לצלילים, אתה יכול ממש להרגיש את זה בתוך הגוף, איך זה עובד עליך. אוקיי, okay. איך את בעצם מתרגמת את האנרגיה של הפרח אל תוך השירה? אני רואה את הפרח, איך אני מעבירה בכלל את הפרח דרכי, אני לא כותפת אף פרח, אפרופו לכתוב. הכל הוא רק תדר, הצייר שצייר את זה, זה צייר שמחובר אליי ברמות מאוד מאוד גבוהות. אוקיי. Okay. והוא ממש מעביר את התדר גם דרך הציור. ומעבר לזה, אני גם עשיתי לזה איזושהי הטענה של התדר כפי שעובר דרכי. כן. וכשאני שרה, זה, אני פשוט ארוץ, כמו שאני ארוץ לפרחים. כן. כאילו, למה שאני אגיד שכוון קשור לריאות, אני מרגישה את זה, ובשירה זה גם איזשהו ארוץ, וכשאני רוצה לשיר את הכוכבן, אז הכוכבן יעבור דרכי. הבנתי, אוקיי. אני לא יודעת להסביר את זה מעבר לזה. כמה זמן שירה זה לכל פרח שם שאת שמה? לכל אחד זה בטח שונה לגמרי. גם בצליל וגם בטון וגם באורך. השירים הם שונים, הצלילים כולם נובעים מהפה שלי, אז יש אנשים ששומעים כמה ביחד, וזה הרמוני להם, כי זה אותו בן אדם בעצם שר. אוקיי. אבל זה לא היה משהו שחשבתי עליו מראש. כן. בערך דקה וחצי שירה, שזה חוזר בין... זאת אומרת, אפשר לשמוע את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. גם אפשר להכין את הקלפים האלה או מים אנרגטיים. למשל, אתמול בערב אכלתי לי מי ריאות מכמה פרחים של ריאות, וזה כבר ממש לקח את המחלה לסוף סוף שלה. כאילו, אני כל יום משתפרת.
אז זה בעצם הסיפור, ובערך ב... ומאז שיוצאת את הפרחים, קודם היית מטפלת עם הפרחים עצמם, ועכשיו עם השירים האלה, אני מניח שכבר טיפלת בהמון אנשים גם, וזה עוזר באותה צורה? זה עוזר בצורה מדהימה, אני מקבלת תגובות די מטורפות, כשאני מטפלת, בין אם זה נגיד טיפול שאני עושה בזום, או בין אם זה טיפול שאני עושה במגע, אני מביאה את הפרחים שאני רוצה על פי אבחון, ויש שם הרבה מה ללמוד, ואני עובדת איתם. ואנשים שרוכשים למשל את כל הערכה, ומתחילים לשחק עם זה בבית, כן. מגיעים אליי סיפורים מאוד מאוד חזקים. החל מילדה שהייתה עם וירוס בטן, ילדה בת 10, ובחרה קלף ורק החזיקה אותו ביד ושמעה פעמיים את המוזיקה, 10 דקות, והחום ירד והבחילה נעצרה וביקשה לאכול וחזרה לעצמה. מדהים. זה כזה בשנייה וחצי, יש לי פה את הבעלת בית שלי שהיא בעלת משתלה. מכירה צמחים. מכירה צמחים. קיבוץ מיטית כזאת. ונורא כואבות לה הברכיים, והיא צריכה ממש ללכת לניתוח, והיא לא יכולה ללכת לניתוח בגלל המצב המשפחתי הכללי שיש בשטח. אז הכנתי לה שמן מפרחים של הכליות, והיא כבר באה לקנות אותם פעם רביעית, כי זה לא שהברכיים שלה הצטמצמו בגודל, אבל לא כואב לה. היא יכולה לקום, לשבת, ללכת, כאילו, הכל בסדר. היא אומרת לי, זה קסם מה שאת עשית. ושאני אומרת לה, אין בזה כלום, כי זה רק תדר של הפרח שאתה יכול להכין אותו מהקלף בעצמך, היא אומרת לי, עזבי, אל תסבירי לי, אני רק רוצה את הכסף. בדיוק, אני רוצה את התרופה, לא משנה מה היא. בדיוק, ואני יכולה תכף לחשוב על עוד דברים מהתקופה האחרונה. כן, עוד דבר שכזה, שהיה מאוד יפה, כי הוא הראה את העוצמה שלהם, עברתי ניתוח שיניים לפני כמה חודשים, והייתי סגולה. עכשיו, לא טיפלתי בעצמי עם הפרחים באותו רגע, טופלתי, בהתחלה לא טופלתי, ואז טופלתי בתרופה המאופתית. אבל הייתי מחוקה, זרוקה, זה עוד יותר גרוע מהקורונה. כי זה היה נורא. ומתקשרת איזושהי חברה ואומרת, נעמי, אני חייבת טיפול, ככה וככה וזה, ואני אומרת לה, רק בגלל שזה את, אני מוכנה, כי אני גם לא רוצה שיראו אותי, וגם אני לא במצב של לטפל עכשיו. והיא באה ומספרת לי כמה היא עצבנית, ואני, הראש שלי, המוח שלי לא עובד באותו זמן, ואני אומרת לה, בואי תעבדי עם הפרחים של הכבד, שזה רק בעצם מגביר את העצבים, כי היא גם ככה עצבנית, והיא עוד לוקחת פרחים של כבד, אז זה לא הגיוני שהם ירגיעו. ובאמת מה שהם עשו היה לגרום לה, היא אומרת, יכולתי לפוצץ אנשים. לפרץ, כן. אז אמרתי, קודם כל זה טוב, כי ראינו את האפקט שבוחרים את הדבר הלא נכון. ואז בחרנו ביחד שתעבוד עם שלפוחית שתן, והיא תיארה לי, אני כבר לא זוכרת את הכל, אבל איך? בבת אחת זה היה כמו שמורידים מים כזה, הכל משתתק, ואז היא אומרת, היא הפסיקה ללכת בלילה לשירותים שהלכה המון, יום אחרי זה היא בכתה בלי הפסקה, כל המקום הרגשי עלה וניקה את כל הכעסים שהיו שם, והיא ממש תיארה 3 ימים של עבודה שהיא שמה בסך הכל כוס מים על הפרח המתאים ושוטטה את המים האלה כל היום, מה שזה עשה לה. מדהים. ויש עוד מלא דוגמאות, אני לא זוכרת את הכל. אז שוב פעם אני מתפלאת, כמו בהתחלה, איך עבד עליה הפרחים שהיא שמה ו... האלמון ההודי שדיברנו עליו, אני די בהלם שהדבר הזה עובד, אני די בהלם שהדבר הזה מדויק, שכשאדם בוחר אינטואיטיבית קלף, וגם כתוב בו לכל אחד איזושהי מילה, הוא תמיד בוחר את הדבר הכי מדויק עבורו לחיים שלו. שוב, זה עבר דרכי אליכם, זה לא שלי, אני לא מאמינה לזה. נפלאות דרכי העולם, כן, נדאו. רציתי לשאול אותך, אז כל הפרחים, אמרת שיש 98 קלפים, כמה קלפים? זה בעצם 84, והקלף, יש 14 מרידיאנים, זה ה-12 פלוס CV ו-GV, לכל אחד יש 6 פרחים,
וקלף אחד שמכיל את כל השש, אז זה סך הכל 7 קלפים לכל מרידיאן, זה 98. וכל הפרחים האלה, את הגעת לבד דרך האינטואיציה שלך ועבודה עצמית עם הפרחים והרגשת האנרגיות האלה, אז את בעצם יצרת את כל המהלך הזה. פרחי נעמי. שזה מדהים. את הוצאת חוץ מהקליפים האלה, אמרת שגם הוצאת ספר על הפרחים, נכון? נכון. איפה אפשר למצוא את הספר הזה גם? קודם כל אני יכולה רגע ללכת להראות אותו למצלמה. זה הספר. אוקיי, במרכז נעמי גולדברג, מסע אל מגע במרחב ענף. מדהים. נכון. והספר הזה מכיל בעצם 3 פרקים. הפרק הראשון זה כל הפרק של הרפואה הסינית והקטע של השיאצו שאני מלמדת קרוב ל-30 שנה. וגם יש בפנים כל מיני מפות של מרידיאנים תלת ממדיות. יפה. והחלק החלק, עכשיו אחרי כל חלק, שוב יש ב-QR קורס שלם שמגיעים אליו, שמלמד את כל השיאצו שלי ממש בסרטונים שעשיתי. מדהים. כדי שאדם יוכל ללמוד בבית, ייקח לו איזשהו מישהו לתרגול וילמד אם הוא רוצה. איזה יופי. אז זה החלק הראשון של השיאצו, ואז הגעתי לכל הנושא של מה זה הספירלה, מודל הספירלה, תנועות של מרידיאנים, והקשרים לכל מיני דברים גיאומטריים, למבנים הגיאומטריים. ואז יש פה הסבר שלהם על מהי הספירלה, וגם בסוף כל דבר כזה יש סרטונים שנותנים הרצאה על הספירלה, כאילו נותנים סיכום כמו שאני מלמדת בכיתה, שעשיתי בסרטונים. כן. אז זה ספר שאפשר ממש ללמוד איתו את כל התורה של השיאצו, אני בעצם שלי. שלך. של עברה דרכי, לא שלי, עברה דרכי. כשעשיתי את זה, הבנתי שאני משחררת את השיאצו, כי אני חייבת להתמקד בפרחים, זה הדבר הבא שלי. זה לא משנה שכל הזמן אני מפחדת ואני עוצרת את זה ואפילו נהיית חולה בקורונה. אבל אני עדיין יודעת שזאת הדרך שלי, כאילו אני חייבת להביא את זה לעולם, זה השליחות, עברתי חצי חיים, בחצי השני. טוב מאוד. הפרחים לצאת החוצה. כל מדינה צריכה את השמן שלה, ואת השמן של הפרחים של ארץ ישראל, זה מצוין, כן? ואפשר לקנות את הספר הזה דרכי, דרך האתר שלי, גם את הערכת פרחים אפשר לקנות דרך האתר. מדהים. ואפשר לבוא איתי, אפילו יש לי עכשיו את הקורס הראשון למטפלות בפרחים. למטפלות? בזום. אוקיי, בזום. זה מטפלות, אין עוד מטפלים. כן. קורס קטן של בנות שאנחנו נפגשות למשך בין 18 ל-24 פגישות, אני עוד לא יודעת כמה זה יהיה, והן לומדות את כל מה שסיפרתי לך, הן לומדות לעומק. כל המרידיאן היא מזכירה לה את כל התורה שלך. כן. אז זה מרגש, זה משהו שאני נלהבת להביא אותו לעולם, ואני נורא מודה לך שאתה מארח אותי, כי כל אדם שאני מדברת איתו ומתארחת ומסבירה ומשתפת, אז עוד כמה אנשים אולי ישמעו על הדבר הזה. נכון, ותפיצי את הידע ואת התורה הזאת שקיבלת בנתניה. תראי, פרחי באך כולם מכירים, זה בסך הכול היה רופא פסיכיאטר אחד, נכון? שעבד במקום ואסף את הטל של הצמחים לפי מה שאני יודע ומבין, וזה מקובל בכל העולם בתור רפואה אלטרנטיבית, אז אין שום סיבה שלא יהיה עוד דברים, כי בסך הכל הפרח מעביר את האנרגיה לטל, נכון? זה אותו עיקרון, אותו דבר, וככה הוא מרפא. ופה האנרגיה אפילו עוד יותר עדינה, כי זה דרך הציור, דרך התדר שעובר דרכי, תראה, המון שנים שאלו אותי, איך הפרחים עוברים דרכך? ונשרמתי ללמד את זה, לא כי זה סודי, כי היה לי התנסות עם הבחור שמצייר את הציורים, שהוא כן. חבר מאוד טוב, כן. ובהתנסות הזאת, היינו בדיוק בעונה הזאת שפורח אירוס הגולן בגולן, הוא חי בגולן, רואי שנער, כדאי לעקוב אחרי העשייה שלו, והיה רק אירוס אחד בודד שפרח,
ואנחנו יושבים ליד האירוס, ואנחנו שנינו מתרגשים, והוא מרגיש את האירוס בדיוק כמוני באותו מקום בגוף, וגם הבן שלו שהיה אז בן 8, והיום בערך בן 25 יושב שם, וכשקמנו ללכת, הילד בקלאמזיות של ילד, דרך על האירוס. דרך על האירוס. שנינו, זה גמר אותנו, ואז באוטו, הוא גם שואל אותי, נעמי, איך את עושה את זה ואיך את מעברה? ואני אומרת, רואי, יש לך כזה דמיון מפותח, בוא תעשה את זה, כאילו, קח בקבוק מים, ופשוט אפילו תוך כדי נסיעה, תראה את הפרח בתוך המים, כאילו, תראה אותו חי. והוא עושה את הדבר הזה, ומגיש לי את הבקבוק, זה הבקבוק קולה כזה מלא במים, ואני אומרת לו, תעצור את האוטו מהר, ואני שופכת מהר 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 את המים האלה, החוצה את הבקבוק משאירה להשפעה. והוא אומר לי, נעמי, מה קרה? אני אומרת לו, תקשיב, אני נגעתי בבקבוק הזה, ואני הרגשתי כאב כל כך גדול, שלא יכולתי, זה היה יותר מדי. נעמי, נכון? כל פעם שניסיתי לדמיין את האירוס בתוך המים, אני רק ראיתי את הילד... דורך עליו. האירוס, את הקיבוץ שזה עושה לי בלב. ואז אמרתי, אני לא מלמדת את זה, כי כדי להעביר משהו בצורה נקייה, אתה צריך להיות נקי, אתה צריך להיות צינור נקי. ולפרחים אני צינור נקי, אני יודעת. לשירים אני צינור נקי, אני יודעת את זה. ויצא לי יותר מדי, ובטח גם לך, לפגוש אנשים שיש להם כל מיני חפצי עוצמה שהם מוכרים כשמנים או כוואטאבר לקהל, ואתה, מי שרגיש מרגיש שזה האנרגיה שלהם, זה לא האנרגיה שעברה אותם. וזה שונה, זה מעורבב. וכשאתה מקבל חפץ שיש בו עוצמה, הוא צריך להיות שלך, הוא לא צריך להיות עם האנרגיה שלי שם, כאילו, אני לא קיימת, כמו שאני מתפלט על זה שהפרחים עובדים כאדם רגיל, זה שהם עוברים דרכי ואני יודעת שהם עובדים, זה כאילו חלק אחר לגמרי. נעמי, לא מאמינה שהדבר הזה עובד, אבל נעמי יודעת שהדבר הזה עובד, אני צריכה לחבר את שני החלקים האלה. כן, דרך אגב, אלמון הודי, אז את עובדת לרוב עם פרחי ארץ ישראל, אבל אלמון הודי זה עץ נוי שהגיע מהודו. נכון, אבל זה היה פשוט ברחוב, בפרחים הראשונים שבדקתי. כן, והרגשת אותו, הרגשת והבנת מה הוא עושה. כן, אבל בערכה הזאת, כאילו בכל ה-98 קלפים שיש פה, זה רק אך ורק פרחי בר, ויש פה רק עץ אחד שזה עץ שקל. כל השאר זה רק פרחים. הבנתי, מדהים, מדהים. אז אפשר למצוא את זה באתר שלך, נשים כאן את האתר, זה... איך קוראים לאתר שלך? מגע, M-A-G-A, מקף, נא, נקודה קום. N-A, כן. N-A, מגע, מקף, נקודה קום. מדהים, נעמי, עבודה. מגע, מקף, נא, נקודה קום. מדהים. עבודה חשובה את עושה, מאוד. אני בטוח שגם הפרחים רוצים להפיץ יותר את האנרגיה שלהם, בשביל זה הם קיימים בסך הכל, כדי לעזור לכולנו. אתה יודע, לפני המון שנים למדתי פרמקלצ'ר, ופרמקלצ'ר בעצם סידר לי את כל הדברים שחייתי על פיהם כל חיי. ולמשפט הכי חשוב ששמעתי שם מהמורה שלי, טליה שניידר, שאצלה זכיתי ללמוד, היה שכל פרח שצומח במקום מסוים בכדור הארץ, כן. צומח שם כדי לרפא את האדמה. זה, אנחנו מסתכלים על זה שיש במקום את התנאים לחרציות לצמוח. אבל היא אומרת, הפוך, אם החרציות צומחות שם, האדמה זקוקה לריפוי שיש לחרציות לתת לאדמה. והמשפט הזה הוא מדהים בעיניי, וזה המקום של הפרחים, כאילו הם פה לרפא, כל אחד בדרכו, ומה שיפה בערכה הזאת זה שהיא יכולה להיות אינטואיטיבית, אתה לא חייב עכשיו ללמוד את קורס המטפלים, אתה יכול לשלוף פרח. שולף פרח והוא מתאים. והוא עובד. והוא עובד. זה עוד יותר מדהים. כי אין מקריות בעולם. כן. יפה מאוד. יופי נעמי, תודה רבה. אז תודה לך. נשמח להפיץ את זה, ואני בטוח שמישהו ישמח ללמוד קצת יותר ולהיעזר בפרחים, בפרחי נעמי. מצוין. יופי, ואנחנו נתראה בפעם הבאה, בפרק הבא של טופ הילרס, שבו נביא עוד דברים מפתיעים מהעולם של המטפלים. אוקיי.
אוקיי. כל טוב, תרגישי טוב. ביי.